Okay. This is the deck after Matan already emptied twice yesterday while it was snowing. And I am super. זזי, רגע זזמן. אני יודעת, בוא נראה אם סופה יכולה לצאת לדבר הזה. אני לא חושבת. אני לא חושבת שסופה תוכל לצאת. ופה. רגע, רק של הדירה שלנו. בואו ננסה מקדימה, אם אפשר, בואי ננסה להוציא סופה מקדימה. בואי סופה. אני לא בטוחה שנצליח לפתוח את הדלת בכלל. הנה המכוניות, אותו של אמא. מה שגמר קבלו. לא. אין מצב לפתח את הדלת פה. אוקיי. רגע, את יודעת מה מאיה? חכי רגע במיטה עם אבא ואני אנסה להוציא את סופה מלמטה, אוקיי? בואי סופה. חכי במיטה. לכי לביתה, אני כבר בא. בואי, סופה. תראו מה קורה פה שוב. אני אנסה לצאת מפה. אופסי. סליחה לצאת. גו סיפס. יא. אני אחת. אוי בבוי לי. סיפה, אל תלכי רחוק מדי כפרה. סיפה, כמה שלג. יאללה. זה יותר גבוה ממאיה. אוקיי. את לא עשית פיפי. איך את עשית פיפי?